ניהול זמן וממשקים במערכת ארגונית. שיעור 11, גורמים מבזבזי זמן. גורמים לבזבוז זמן מתייחסים לפעילויות או התנהגויות שגוזלות זמן מבלי לתרום לפרודוקטיביות או להתקדמות. כמה גורמים נפוצים לבזבוז זמן כוללים: 1. דחיינות, דחיית משימות ודחיית עבודה חשובה. 2. ריב משימות, ניסיון ללהטט בין מספר משימות בו זמנית, מה שמוביל לחוסר יעילות וטעויות. 3. תכנון לקוי, אי ארגון משימות בצורה יעילה או הצבת יעדים לא מציאותיים. 4. הפרעות, שיבושים מתמשכים ממיילים, שיחות טלפון או עמיתים יכולים לשבור את המיקוד. 5. פגישות ארוכות מדי, ישיבות שנגררות ללא סדר יום או מטרה ברורה. 6. חוסר תעדוף, אי זיהוי והתמקדות במשימות החשובות ביותר. 7. פרפקציוניזם, לבזבז יותר מדי זמן על פרטים קטנים במקום להשלים משימות ביעילות. 8. גלילה חסרת מחשבה, בזבוז זמן על מדיה חברתית או הסחות דעת אחרות במקום לעבוד. זיהוי והתייחסות לגורמים בזבוז זמן אלו יכולים לסייע בשיפור הפרודוקטיביות וניהול הזמן. בואו נראה מספר של כמה אפיונים עיקריים בארגון. נתחיל עם תכנון. היעדר תכנון להשגת המטרות. אין סדר עדיפויות. משימות רבות מתנהלות ככיבוי שרפות. אין לוז להתחלה וסיום. פעולות רבות לא מתוכננות. משימות ללא סדר הגיוני. חוסר סבלנות לתכנן. התעסקות במשימות שוליות. עכשיו בארגון, : הרבה ממונים. עמית לעבודה שאינו מאורגן. ממונה שלא מאורגן. עבודת ניירת מיותרת. בזבוז זמן בחיפוש מסמכים. אין שיטת דיוק. ציוד משרדי לא תקין. חוסר שימוש וניצול של אמצעי עזר. זמן מבוזבז על מסמכים לא חשובים ודואר לא חשוב. התנהגות ותכונות אישיות. בואו נראה : עייפות. קושי בריכוז. חוסר היכולת להגיד לא. חוסר במשמעת עצמית. שיחות סרק. הססנות. קושי להפריד בין עיקר לטפל. שאיפה לשלמות. חשוב לציין שלכל אחד זה אחר. ויש עוד המון גורמים.